במטרה לבוא ולהגיד, חג החתונות ל"ג בעומר, הגיע הזמן שגם בישראל כל אחד ואחת יוכלו להתחתן בדרך שהם בוחרים, באופן שהם רוצים. בעצם אנחנו פה למחות על המונופול הרבני בתחום הנישואים. לא יכול להיות שמדינת ישראל נמצאת יחד עם המדינות המפגרות בעולם בתחום הנישואים. בזמן שניו זילנד, צרפת, שאר המדינות מאשרות נישואים גאים, בישראל רק זוגות סטרייטים בחתונה דתית יכולים להתחתן. והגרוע ביותר זה לא הנישואים, אלא הגירושים. כי אנשים יכולים לנסוע בקנדה, לצרפת, לקפריסין. אז רגע, זאת... זה רק בנושא של הומואים מה שהיה פה? לא, לא, ממש לא. Okay. מדברים פה על הזכות של כל אזרח ואזרחית להינשא בדרך שבה הם רוצים. יש מונופול דתי על כל מה שקורה דתי אורתודוקסי, על כל מה שקשור לנישואים. ואיך זה פוגע בך? אז אני לא יכול להינשא במדינת ישראל. למה? כי אני לא יהודי כהלכה. גם אשתי לעתיד, היא לא יהודיה כהלכה. מה אתה עושה פה, בועז? מה אני עושה פה? באתי לתמוך. לתמוך במה? לתמוך בזה שכל בן אדם במדינת ישראל יוכל לעשות מה שעושה לו טוב. אם זוג רוצה להתחתן, שיתחתנו, זה לא משנה אם זה מאותו מין או לא מאותו מין. כל אחד צריך לעשות מה שעושה לו טוב. הגיע הזמן שבל"ג בעומר נשרוף את תודעות הקדומות ונתקדם לעולם מודרני ונאור. זה חייב להשתנות. 1, 2, 3, 4! מזל טוב!